בוקר טוב. אנחנו מציינים היום 24 שנים לרצח ראש הממשלה ושר הביטחון לשעבר, יצחק רבין, זיכרונו לברכה. הרצח הזה הוא פצע דורות לעמנו ולמדינתנו, ואני אכבד את זכרו של יצחק רבין באירועי הזיכרון אחר הצהריים בהר הרצל ובכנסת, וארחיב בעניין הזה. במהלך הישיבה אני אביא את מינויו של נפתלי בנט לשר הביטחון. אני מאחל לו הצלחה. כמו כן אני מבקש להודות לשר אורי אריאל שהודיע לי על התפטרותו מתפקיד שר החקלאות. אני מבקש להודות לו על שירותו המסור וארוך השנים הנפלא למען מדינת ישראל בממשלה ובכנסת. כפי שאמר המזכיר, אנחנו נחליט היום על השתתפות מדינת ישראל באקספו 2020 בדובאי. זה משקף על פני השטח את המשך ההתקדמות בנורמליזציה עם מדינות ערב. יש לנו יחסים שהולכים ומתהדקים עם לפחות חצי תריסר מדינות ערב. זה נעשה בזכות המדיניות שלנו שמשלבת עוצמה, שיתוף אינטרסים וגישה מאוד מפוכחת צעד צעד כדי לקדם את הנורמליזציה שבטעמי בסופו של דבר תביא ליחסי שלום. זה ייקח זמן, אבל גם זה יגיע.